היי לכולם, אני אסתר המלכה, אני מורה ומדריכה לציפורניים ושיווק העסק. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך עושים את אפקט הגרביון, שזה רקע שחור שקוף ועליו עיטורים קטנים בשחור. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז זה אפקט הגרביון, שיש רקע שחור שקוף ועיטורים עם צבע ג'ל שחור. עכשיו אני אראה לכם איך אני עושה את זה. עכשיו, אפשר לעשות את זה בשני דרכים, את הרקע השחור. אם הלק השחור שלכם הוא גם ככה דליל, אז אפשר פשוט לעשות ממנו שכבה דקה. אצלי השחור, יש לי שחור שהוא טיפה דליל, ואז אם אני עושה ממנו שכבה דקה, אז הוא נותן את האפקט החצי שקוף הזה. שכבה דקה נותנת אפקט שקוף. עכשיו, אם הלק השחור שלכם הוא סמיך יותר, אז אנחנו נעשה את זה בצורה אחרת. ניקח על פלטה טיפה של השחור. ואני שמה לו טיפה של טופ, מלמעלה לא לגוע בו כדי שלא יהיה לי שחור בתוך הטופ. אני מערבבת את זה. מערבבת את השחור עם הטופ כדי שהוא ייתן לי מראה דליל יותר, שהוא ייתן את המראה השקוף. ועם מכחול לג'ל אני לוקחת את התערובת שהכנתי. ומורחת על כל הציפורן. אתם רואים את המראה השקוף? זה בעצם אפקט הגרביון. עכשיו, את זה אני מייבשת במנורה לחצי דקה, ומעליו, את זה כבר לא צריך, עליו אני מציירת עם ג'ל לציור. עדיף עם ג'ל לציור כדי שזה יצא, הקווים יצאו יותר ברורים. אם אתם מציירות עם הלק ג'ל, אז זה יהיה קצת יותר עבה, יותר נמרח. לי הרבה יותר נוח לצייר עם ג'ל לציור. אז אחרי שהוא התייבש במנורה, אני תוחמת אותו מסביב. ממש פס דק. גם בצד השני. גם מקדימה אני תוחמת. יצא סבבה, מכניסה למנורה לייבוש. אחרי שזה יוצא מהייבוש אני שמה עליו טופ. כדי שזה יצא תלת ממד וזה יהיה בולט, אז אני שמה קודם כל טופ ואחר כך מציירת. כי אם אני אצייר ועל הציור אני אשים טופ, זה ייראה כמו שכבה אחת. לא ייתן לו את המראה של התלת ממד שהוא כל כך מיוחד. אז אני אשים על זה טופ ללא ניטרול, כדי שיזרז לנו את התהליך ולא נצטרך לנטרל את זה אחר כך. אז על הכל אני שמה טופ ללא ניטרול. גם מייבשת במנורה. אני מציירת עם מכחול 0 או 0-0. אפשר גם מכחול עם שערות יותר קצרות. לי נוח מאוד לעבוד עם זה, מה שאתם
בוחרות לעבוד איתו. אז אחרי שזה התייבש במנורה, עכשיו אני בעצם מציירת את כל האיתורים. אז בואו נתחיל מהשושנה הקטנה, שבעצם השושנה עשויה מפסיקים. מה זה פסיקים? שאני מניחה, ואז מרימה קצת את המכחול, הוא יוצר את הפס הדק. אז בעצם בשביל השושנה, אני מציירת כמה פסיקים כאלה. אני לוחצת על המכחול ואז משחררת. כשאני מרימה את זה טיפה, זה נותן לו את הפס הדק. עכשיו אני יכולה לעשות גם עיגולים כאלה. מעניינים, ועוד כמה פסיקים. ואני יכולה להוסיף גם נקודות. נקודות מאוד מוסיפים לזה, אני מאוד ממליצה להוסיף. ופה אני יכולה לצייר לו עלה. באמצע נשאר לי רווח, אז אני אמלא אותו בנקודות. מסתכלת, רואה שאהבתי מה שיצא וסבבה. לא חייב גם למלא את כל השטח אם הלקוחה פחות אוהבת. אפשר לעשות פחות קשקושים. אחרי שסיימתי, וכמו שאתם רואים עם ג'ל לציור זה פשוט לא זז. אם הייתם עושות את זה עם ג'ל לק רגיל, אז זה קצת היה נמרח, קצת מתפשט. הצבעים היו... הפסים היו מתערבבים, ואני פחות אוהבת את המראה הזה, לכן אני מעדיפה עם ג'ל לציור. אחרי שאהבתי מה שיצא, מכניסה למנורה. וזה הכל בעצם. על זה אני לא שמה טופ, כמו שאמרתי, כדי לא לתת לו את המראה האחיד. אני רוצה שהוא כן יצא תלת ממד. וכשזה ג'ל לציור, אין שום בעיה לא לסגור אותו בטופ, הוא מספיק חזק ומספיק עמיד, אז אין צורך. אחרי שהוא התייבש במנורה, זה מה שיצא. אז זהו, אם אתם רוצות לראות עוד סרטונים שלי, אפשר בערוץ היוטיוב שלי, אסתר המלכה. אפשר להצטרף גם לקבוצה שלי בפייסבוק, ממלכת ציפורניים, שם אני נותנת גם טיפים לשיווק העסק ועוד כל מיני דברים מעניינים. הדף העסקי שלי, ציפורניים אסתר המלכה, גם שם אפשר לעקוב אחריי. נתראה איפה שבא לכם לראות אותי. ביי!